עשיתי כל מאמץ, הפכתי כל אבן על מנת להגיע לממשלת אחדות לאומית ליברלית. כל הוויכוח, ואם אנחנו נתגלגל לבחירות, בגלל היעדר מנהיגות. אחד לא היה מוכן לקבל מתווה הנשיא, השני לא היה מוכן להיפרד מגוש חרדי משיחי שלו. לצערי נתניהו פשוט משעבד את כל תנועת הליכוד לטובתם של מפלגות חרדיות. ואם אתם שואלים אותי מי אשם במצב הזה, אז שתי המפלגות ביחד, גם כחול לבן וגם ליכוד. השיתוף הפעולה האמיתי בכנסת הזאת, לא משנה קואליציה אופוזיציה, זה בין ח"כים ערבים לח"כים חרדים. זאת באמת קואליציה אנטי-ציונית שהיא משחקת בשני הגושים. אם אתם שואלים מה באמת הסכנה המיידית, המוחשית, זאת הקואליציה האנטי-ציונית. כמו שאמרתי, לא היו פערים מהותיים, היו פערים בעיקר פרסונליים, ואחרי הכל אנחנו לפחות כרגע נראה בדרך לעוד מערכת בחירות.